מים, הכוח המניע את גלגל החיים. מדינת ישראל שוכנת על גבול המדבר, ומקורות המים שלה מוגבלים. אך עם זאת, ידע ישראל להפוך את מצוקת המים שלה לכוח. קבוצת מקורות, חברת המים הלאומית, הייתה תמיד בחזית, וידע לאורך כל שנותיה לספק מים לכל תושבי הארץ באמצעות פתרונות טכנולוגיים חדשניים. בראש חזית טכנולוגיית המים עומדת חברת שחם מקורות ביצוע, חברת הבת של מקורות והזרוע הביצועית שלה. החברה מתמחה בתכנון, ייצור והקמת תשתיות ומתקני המים הגדולים בישראל. בשנת 2011 החלו עבודות ההקמה למתקן ההתפלה בסורק, המתקן הגדול מסוגו בעולם. בצמוד אליו הקימה מקורות מתקן לקליטת המים המותפלים וביצע עבודות תשתית לצורך חיבורו לרשת המים הארצית. הקמת המתקן דרשה עבודה מתואמת של כלל הגורמים המקצועיים בחברה. ציוד אלקטרומכני יוצר בבתי המלאכה, נבנו מערכות לטיפול במים, הותקנו מערכות חשמל למתח נמוך וגבוה, והותקנו מערכות פיקוד ובקרה מתוחכמות. עבודות החפירה והבנייה בעומק בוצעו באזור בו מפלס מי התהום הוא גבוה. אתגר זה אילץ את שחם מקורות למצוא פתרונות לא קונבנציונליים לשאיבת המים במשך 24 שעות ביממה ולאורך תקופה של כשנה שלמה. המים ממתקן ההתפלה מועברים לשתי בריכות ענק בסדר גודל עולמי, בהן מבוצע טיפול משלים. מהבריכות נשאבים המים על ידי יחידות שאיבה מיוחדות שפיתחה שחם מקורות, ומועברים למערכת המים הארצית ולדרום גוש דן. לצורך חיבור המתקן למערכת המים הארצית, הניחה שחם מקורות כ-10 קילומטרים של קווי הולכה. עבודות התשתית בקווים היו מורכבות, והציבו בפני החברה אתגרים רבים. מנהרה באורך כ-860 מטרים נחפרה מתחת לכביש 431 ונתיבי איילון. הנחת הקו במקטע זה דרשה ממקורות לפתח צינור מיוחד שנקרא הצינור המשולב. צינור בקוטר 100 אינץ' שעליו רשמה מקורות פטנט. המתקן לקליטת המים המותפלים בסורק החל לפעול בשנת 2013 ומספק היום כ-150 מיליון קוב בשנה, כמות הגדולה פי 1.5 מהמים שנשאבו מהכינרת בשנת 2015. זהו אחד הפרויקטים הגדולים, המורכבים והמאתגרים שביצעה קבוצת מקורות, ובו הוכיחה שוב את עמידתה באתגרים הנדסיים מורכבים, לוחות זמנים קצובים ושמירה על ערכי הטבע, וכל זאת במקצועיות הבלתי מתפשרת המאפיינת אותה.